כמו הנביאים הקנאים לשם, הוא קינה לפועל ולתואר ולשם, ובחצות הששית בחלונו היה רושם במילונו תילי תילים, מילים יפות, מילים עפות, מתגלגלות מן הלשון. אליעזר, מתי תשכב לישון? אין קומתך כמעט אפיים שחה, והעברית אשר חיכת אלפיים היא תמתין לך עד בוא השחה. כתב גלידה, כתב את כל, את כל מי